זה מלך ישראל. אני הייתי פעם בארגנטינה, והיה שם איזה אחד, דבר אחד, משולים בדוד, היה שם, ואחרי התפילה כולם אומרים, כבני מרון, שבת שלום, שבת שלום, ארגנטינה, מכבדים, זה צ'יפרה בי, מכבדים. הוא בא, מה שלומר רבי יצחק, וכולם, סקעתי עליו, ככה אתה מדבר, איפה, שכת שיהיה לך. ששולים בדוד שם, כן, לא הדריכו אותו כנראה להתנהג עם חכמים. מה מלכי רבנן? מי זה המלכים שלנו היום? זה חכמים. אני פעם נפגשתי עם מלך ספרד, הייתי אצלו.